תודה רבה אסף. ערב טוב לכולם, מה שלומכם? אני מקווה שעד עכשיו נהניתם מכל ההרצאות המאלפות שהיו. אני רוצה להתחיל במשהו ככה שסביר להניח שקרה לכם, כי אתם אמורים להיות מפתחי ווב. אתם באים ואתם בונים איזושהי אפליקציה, ואתם בונים אותה על המחשב שלכם, שהוא מכונה, מפלצת של פיתוח, ואתם ממש מרוצים מהתוצאות, ואתם חושבים שהמשתמשים שלכם גם יצפו לאותם תוצאות, ושהכל יהיה טוב ויפה. ואז אתם עושים deployment לאפליקציה שלכם, לעולם האמיתי, ומפרסמים את זה ברבים. ובא המשתמש הראשון, ומתחיל לראות את הדף שלכם, טוען וטוען וטוען וטוען, ובא המשתמש השני שנכנס מטאבלט ולא ממחשב, וגם אצלו זה לוקח לאט, ובא משתמש שלישי, והוא נכנס בכלל מפלאפון, ממובייל, וגם אצלו זה לוקח לאט. ואתם יודעים, כשהדברים לוקחים לאט, זה מוביל לתסכול של המשתמשים שלכם, וסוף סוף האפליקציה עולה אצל המשתמש, ואז הם מתחילים לעבוד עם האפליקציה. והם עושים נביגציה מדף אחד לדף אחר, וזה מג'עג'ע. ואת הדרופ דאון שכתבתם, כל כך הייתם גאים בו, הוא לא עובד כמו שצריך אצל המשתמש שמריץ מובייל. ואפילו הטוגל הזה שעושה אנימציה כזאת עם מגניבה, מקפצץ בסוף. ואתם יודעים, משתמש שרואה דברים כאלה, הוא ממש שמח לראות את הדברים האלה, וכשהם קוראים לו, הוא ממש אוהב את האפליקציה שלכם. וכל מה שרציתם זה לבנות את האפליקציה הכי טובה שהמשתמשים יוכלו לקבל. ועם זאת, בגלל שפיתחתם את זה על המחשב שלכם, שהוא מחשב בדרך כלל חזק, ולא בדקתם בדיקות ביצועים, אז יש בעיות, והמשתמשים שלכם התלוננו על הבעיות האלה, ולצערי הרב, הרבה מאוד מהאפליקציות, אחרי שהן עולות לפרודקשן, מגלות שיש הרבה בעיות ביצועים, ומתחילות לעשות הרבה סייקלים של שיפורי ביצועים. ובדיוק על זה אני הולך לדבר פה בהרצאה הזאת. אבל לפני שאני מתחיל על התוכן עצמו, קצת על עצמי, למי שלא מכיר, אני גיל פינק, אני המנכ"ל של חברת sparXys, יש לנו עובד אחד שיושב מולכם כרגע ומדבר מהבית שלו, כמובן אני פרילנס, אז זה העובד היחיד. אני גם GDE, Google Developer Expert לטכנולוגיות ווב, וגם Microsoft MVP ל-Development Technologies, זה שני תארי כבוד משתי החברות האלה. כתבתי ספר שנמכר עדיין באמזון, והוא נכתב באזור 2014, שנקרא Pro Single Page Application Development, הוא נכתב עם איזושהי ספרייה שהיום, אם אני אגיד אותה בכנס של אנגולר, בקבון, כולם כזה יקפצו ויגידו, Oh my God. למרות שהיא עדיין שימושית, היא האב הקדמון של אנגולר וריאקט וכל הדברים האלה, וכל הפרמורקים הגדולים, והספר עצמו נוגע בעקרונות הפיתוח של Single Page Applications, לא ספר שמלמד בקבון. גם כתבתי כמה וכמה קורסים רשמיים שנלמדים במרכזי הדרכה העולמיים של מייקרוסופט, ובעבר ארגנתי כמה וכמה כנסים גדולים, כולל AngularUP, השנה אני לא אחד מהמארגנים, ובגלל זה אני פה, מדבר איתכם. אז מה אנחנו הולכים לעשות ב-25 דקות שנשארו לנו? דבר ראשון, אנחנו נבין איך הדפדפנים עובדים, ואיך עובד הרנדרינג של הדפדפנים, על מנת שנבין איפה באמת אנחנו יכולים לתת את הפוש הביצועי במידה ונצטרך. אחר כך אנחנו נבצע פרופיילינג על אפליקציות אנגולריות, על מנת לראות איך אנחנו באמת עושים תהליך של פרופיילינג, ואיך אנחנו מאתרים בעיות ביצועים. אז יאללה, בואו נצלול. בואו נתחיל עם הדפדפנים. הדבר הראשון שצריך להבין זה שדפדפנים רצים בתוך מכשיר כלשהו. זה יכול להיות דסקטופ, זה יכול להיות מובייל, זה יכול להיות טאבלט, זה יכול להיות כל מיני דיווייסים כאלה. ולכל המכשירים האלה, הרפרש של המסכים שלהם קורה 60 פעמים בשנייה. כלומר, אנחנו צריכים להשיג פריים רייט של 60 פריימס פר סקנד.
מה שזה אומר לנו כמתכנתים זה שכל פריים צריך לקחת לנו גג 16 מיליסקנדס כדי שאנחנו נשלח אותו, או יותר נכון שהדפדפה נשלח אותו כדי שיוצג למשתמש. בעולם האמיתי אין לנו 16 מיליסקנדס, יש לנו 10 מיליסקנדס, כי יש גם איזשהו אוברד של ניהול שהדפדפן לוקח לנו. וכשהדפדפן רוצה באמת לעשות או לשדר דברים למסך, אנחנו עוברים משהו שנקרא פיקסל פייפליין. פיקסל פייפליין זה התהליך שבו הדפדפן מתחיל להריץ כל פעם שהוא רוצה לייצר פריים כלשהו למסך. אז בואו נתחיל בתהליך עצמו. התהליך בדרך כלל מתחיל בג'אבסקריפט. לחצתם על איזשהו כפתור, ואז ג'אבסקריפט מתחיל לרוץ, וכתוצאה מהריצה שלו, יש איזשהו שינוי ויזואלי במסך. במצב הזה של הג'אבסקריפט, זה כמובן צורך CPU ודברים, ו- GPU, תלוי מה אתם עושים, ודברים כמו CSS Animation וTransition, וגם Web Animation API, נכנסים תחת הקטגוריה הזאת. זאת אומרת, זה רץ במנוע הג'אבסקריפטי. אחרי שהג'אבסקריפט רץ ויש לנו בעצם איזשהו שינוי ויזואלי, הדפדפן ינסה להבין דרך הרולים של ה-CSS מה באמת אני צריך לעשות על כל אחד ואחד מהאלמנטים שיש לי בדף. איך הוא עושה את זה? יש לנו CSS Selectors שכתבנו, הוא יודע לדקור כל נקודה, כל אלמנט, לחשב את הסטייל של האלמנט הזה, ואחרי החישוב הזה הוא יתחיל שלב שנקרא Layout. שלב מאוד כבד, בשלב הזה הדפדפן בעצם מחשב את כל הרווח או המרווח שכל אלמנט אמור לתפוס בתוך המסך. אם אתם מכירים את הבוקס מודל או ווב לייאאוט מודל, זה בדיוק זה. איך אנחנו מסדרים את הדברים משמאל לימין, מלמעלה למטה, איפה כל אלמנט ואלמנט מתחבר לנו בתוך הדף. דבר הבא שיקרה בפיקסל פייפליין זה פיינט. בעצם אחרי שהדפדפן הבין מה הסטייל ומה הלאוט, הוא פשוט צובע את הפיקסלים למסך. כל פריט ויזואלי שאמור להיות מוצג על המסך, כמו טקסט, כמו צבעים, תמונות, וידאוים וכל הדברים האלה, זה השלב שבו הוא באמת יצייר אותם למסך. בשלב האחרון, קומפוסיט, בעצם הרכבה של layers. נכון, אתם משתמשים לפעמים ב-Z מקף אינדקס ב-CSS, זה בדיוק המקום שמיוצרים כל מיני ליירים, ואנחנו מבינים איזה אלמנט עובר או עושה אוברלאפ מעל איזה אלמנט אחר. בשלב הזה אגב, יש לנו את ה-GPU, ה-Graphic Processor Unit של המחשב, שהוא עוזר לנו, ובגלל זה השלב הזה נחשב ליחסית מהיר. עכשיו, אנחנו צריכים להכיר שני תהליכים מאוד מאוד סדורים שיכולים לקרות. התהליך הראשון נקרא ריפלו. בריפלו, מה שקורה בעצם, שינוי ויזואלי יגרום לזה שאנחנו בעצם צריכים לשנות קצת את הלאוט של הדף. למשל, הוספתם דום אלמנט, הורדתם דום אלמנט, שיניתם את הגודל של המסך, או כל מיני דברים כאלה, הדברים האלה בעצם יגררו ריפלו. ריפלו, תהליך שלכם שליטה עליו, הדפדפן בעצם עושה איזשהו פאוז, ומתחיל לעשות את כל הפיקסל פייפליין מחדש, את כולו. וריפלו הוא תהליך סופר כבד. הוא מריץ את כל הפייפליין מההתחלה עד הסוף. התהליך השני שחשוב להכיר, ריפיינט. בריפיינט אנחנו עושים איזשהו שינוי ויזואלי, אבל שהוא לא מצריך חישוב של לייאאוט. למשל, שיניתי צבע של טקסט, או visibility של טקסט, של איזשהו אלמנט שהיה מוחבא וכרגע אני מציג אותו. במצב הזה, הדפדפן מספיק חכם להבין שהוא לא צריך לעשות layout, והוא יריץ את ה-JavaScript style, paint ו-composite בלבד. גם השלב הזה מאוד כבד, וכמו שאמרתי, אין לנו שליטה על מתי הדפדפן עושה טריגר לא ל-reflows ולא ל-repaint. זה דברים שהדפדפן עושה בצורה עצמאית ואין לנו עליהם שליטה. אבל למרות ש-reflows ו-repaint הם תהליכים מאוד כבדים, יש לנו דרך בעצם להבין איך להימנע מהם. אם אני לא צריך לבצע שינוי ויזואלי, אל תעשו את זה. אם אני צריך לעשות שינוי ויזואלי, כדאי לעשות השינויים האלה בבאצ'ים. למשל,
כשאנגולר עושה את החישוב של ה-Change Detection, הוא יעשה בסוף את הצביעה או את החישובים האלה, בשביל למזער כמה שיותר ריפלוז וריפיינטס עבורכם. אז זה נחמד, גם בפרמורקים אחרים יש דרכים להימנע מריפלוז וריפיינטס, אבל תזכרו, כל בעצם שינוי ויזואלי שאתם מבצעים, יכול לגרור או ריפלו או ריפיינט, והדברים האלה, התהליכים האלה, הם כבדים. כמובן שאפשר גם בלי ריפלו וריפיינט. יש לפעמים דברים כמו למשל, עשיתי סט טיימאוט ולא נגעתי בכלל בדום, או לא שיניתי סטייל, אז יכול להיות מצבים כאלה, ובמצבים האלה באמת, מה שהדפדפן יעשה, הוא יריץ רק JavaScript style וקומפוזיט. אוקיי? ולא את הפיינט ולא את הלייאוט. ובתהליכים האלה הם יותר מהירים ויותר קצרים. אבל תזכרו, ריפלו, ריפיינט, אנחנו חייבים להימנע מהם כמה שיותר. עכשיו, רייל מודל, או מודל שהוא מאוד למען המשתמשים, הוא נוצר על ידי גוגל והרבה חברות גם משתמשות בו, והמטרה שלו היא כזאת, בעצם להגדיר נקודות או איכות של ביצועים של אפליקציה. איך עושים את זה? על ידי RAIL, R-Response, אני צריך להגיב לאיבנטים שיש לי בדף מתחת ל-50 מיליסקנדס, זאת אומרת שכל איבנט לא יכול לרוץ יותר מאשר 49.99 מיליסקנדס, ואז באמת אני מגיע למצבים שאיבנטים שרצים, רצים מספיק מהר. אנימציה, אני אשתדל לייצר פריימים של אנימציה כל 10 מיליסקנדס ומטה. אני אהיה עצלן, ואני אנסה למקסם את ה-idle time. Idle time זה פשוט זמן שאפליקציה לא עושה בו כלום, אוקיי? וכאשר הדף שלי נטען, הוא צריך להיטען בפחות מ-5 שניות. ויש גם כאלה שאומרים פחות משלוש שניות, המשתמשים יותר סלחנים היום, אבל שוב, רק אם זה ממובייל או מטאבלט, מדסקטופ אנחנו מצפים שדברים ירוצו ממש מהר. אז עכשיו אחרי שהבנו את התהליכים שקורים בתוך הדפדפן, בוא נתחיל ונבין איך אנחנו מבצעים פרופיילינג. כשאנחנו רוצים למצוא בעיות ביצועים, אחד המקומות העיקריים שאנחנו נשתמש בהם, או הכלים העיקריים שנשתמש בהם, זה ה-Developer Tools. במקרה של ההרצאה הזאת, אני הולך לדבר על איך אנחנו עובדים ה-Developer Tools של Chrome Dev Tools, אבל יש עוד גם ב-Firefox וגם ב-Edge ו-Mozilla, Developer Tools שלהם, די דומים, כך שאת אותם הקונספטים אתם מקבלים גם מדפדפנים אחרים. אז עם זה, בואו נצלול לדוגמה הראשונה, וננסה להבין מה קורה פה. מה שאתם רואים פה זה דף מאוד פשוט, שיש בו הרבה נקודות צבועות. ואני כבר אומר לכם, שיש פה בעיית ביצועים. אז מה שאני רוצה לעשות כרגע, זה לפתוח את ה-Developer Tool שלי, ואני אפתח אותם על טאב שנקרא Performance. טאב הזה בעצם עוזר לי לקלוט ביצועים של הדף. ומה שאני אעשה, אני אריץ בעצם סשן של פרופיילינג על הטעינה של הדף. כרגע הדף נטען, הפרופיילר שלי רץ, מקליט את כל מה שקורה בדף, וברגע שהוא יסיים, אז אנחנו נקבל טיימליין מאוד גדול, שמראה לנו הרבה מאוד דברים. למשל, הוא מראה לנו מה הצריכת זיכרון שלנו, זה הפס הכחול הזה שעולה ועולה ועולה. הוא מראה לנו גם שהיה לנו הרבה מאוד זמן של JavaScript. החלק הצהוב פה, אוקיי, שאנחנו רואים, זה אומר שאנחנו עושים הרבה סקריפטינג. דבר נוסף, יש לנו גם אינדיקציה, כלשהי שאנחנו רואים אותה פה בפס האדום. פס האדום הזה בדרך כלל יעיד לכם על זה שיש פה איזושהי בעיה. לפעמים הוא גם יספר לכם, או תקבלו איזשהו טולטיפ שאומר מה הבעיה, אבל אל תצפו מזה לגדולות ונצורות. עכשיו אני רוצה להבין באמת מה הבעיות שיש לי פה. אז מה שאני אלך לעשות זה אני אפתח למשל את תפריט הבוטם אפ שנמצא לנו פה למטה. אוקיי? בואו נפתח אותו. ומה שאתם יכולים לראות בתפריט הבוטם אפ, זה את הדברים הבאים. בעצם הוא מראה לנו את הזמן שלקח
מתוך כל מה שבחרתי, וגם את הטוטל טיים שלקח לכל מיני דברים. ואנחנו יכולים לראות בדוגמה שלי, שהדבר הראשון שקפץ פה זה איזושהי פונקציה שנקראת decimal to hex, שרצה כנראה באיזשהו color component ng on init שלו. עכשיו, לא תמיד זה יקפוץ דבר ראשון, אבל מה שחשוב לי להדגיש פה, זה שאתם יכולים לגלול ולחפש את הפונקציות שלכם, כי למשל, פונקציות כמו compiler.js, שזה הקומפיילר של אנגולר, אין לי עליהם שליטה, אני לא יכול לעשות עליהם דברים, או למשל minor.gc, garbage collection, אין לי על זה שליטה. מה שיש לי עליו שליטה, זה בעצם הדברים שאני כותב. והאינדיקציה הכי טובה פה, זה ש-58% מהזמן שלי ביליתי עם color component בדצימל 2x. אז אני יכול לקפוץ ממש לקוד ולראות שדצימל 2x, שזה פונקציה בתוך component שנקרא color component, זה פונקציה נחמדה שעושה איזשהו משהו. אז בואו נדבר טיפה על הפונקציה הזאת ובואו ננסה לפתור את הבעיה. אוקיי? אז הפונקציה הזאת היא פונקציה שעושה הרבה string manipulation בשביל להמיר איזשהו דצימל, איזשהו מספר, לייצוג ההקסדצימלי שלו. לכאורה זה איזשהו משהו שיכול להיות שלקחתי אותו מהאינטרנט, שיכול להיות שכתבתי אותו בעצמי, אבל הוא לא כל כך יעיל. עכשיו, עוד אינדיקציה שראינו זה ng on init היה בעייתי. אז מה קורה ב-ng on init? כמה וכמה דברים קורים. קודם כל אנחנו כותבים ללוג, לקומפוננט של color component את הצבעים שהוא קיבל, אוקיי? אז הוא קיבל, יש לו שלוש אינפוטים שאנחנו יכולים לראות אותם למטה, red, blue, green, אנחנו מדפיסים את האינפוטים האלה לקונסול, ואנחנו קובעים בעצם את הצבע של העיגול בעזרת decimal to x על red, green ו-blue. אוקיי? עכשיו, לכאורה זה אמור להיות משהו שהוא די מהיר, די קליל, אבל אנחנו כותבים את זה הרבה מאוד פעמים, כי יש לנו הרבה מאוד קומפוננטות של צבעים שרצות, ויכול להיות שאפשר היה לעשות את זה בצורה יותר יעילה. אז בואו נעשה את זה בצורה טיפה יותר יעילה. בואו נמחק את הקוד הזה, וגם בפרודקשן לא כדאי לשים קונסול לוג, אוקיי? אני על עברית משום מה. אוקיי? ובמקום להריץ את הפקודה הזאת ובכלל לקרוא לדצימל 2x, אפשר להשתמש ב-RGB, שזה פונקציה של CSS, שאנחנו יכולים להפעיל אותה על מספר של red, green ו-blue. וזה יחסוך לנו הרבה מאוד דברים. אז כמובן שאיתרנו את הבעיה, אנחנו מנסים לפתור אותה, וכרגע אני מקמפל, מריץ, ואני ארצה לעשות עוד פעם בדיקה של הביצועים שלי. אז בואו נסגור את זה, את ההקלטה הקודמת, ואתם רואים שהכל עלה, ונריץ שוב את הבדיקת ביצועים של הדף הזה. אוקיי? הדף הזה הולך נטען, ומה שאנחנו יכולים לראות זה שהטיימליין שלנו התכווץ מאוד, וכרגע בבוטם אפ, הפונקציות שלנו לא מופיעות ראשונות, שזה אומר שכנראה מצאנו את הבעיה, הפונקציות של zone.js מופיעות פה, והם לקחו הרבה זמן וקומפייל, אבל שום דבר שלי לא מופיע באלמנטים הראשונים. בואו נחפש את ng on init, הנה ng on init, הפעם הוא לקח, וואו, 3.2 מיליסקנדס, ולא מה שהיה קודם. אז מה ראינו פה? ראינו שבעזרת כלי ה-development tools, ה-dev tools, אני יכול לנסות לקבל או לשער איזה בעיות ביצועים קיימות לי. הרבה פעמים הוא ייתן לי גם הינטים עליהם, אני יכול לעשות drill down, ולפתוח למשל את תפריט ה-bottom up, ולנסות להבין מה קורה באפליקציה שלי. מה שעשיתי איתכם בעצם זה תהליך סדור של איך אנחנו באמת עושים פרופיילינג. אם לא שמתם לב, אני רץ באינקוגניטו מוד. אני רץ באינקוגניטו מוד כיוון שכאשר אני מתחיל תהליך של פרופיילינג, אני דבר ראשון ארצה לעשות establish baseline, כלומר לייצר לעצמי איזשהו baseline של האפליקציה. איך אני עושה את זה? כמה דברים. אחד, אני יכול למשל לשים source control label, או לפתוח branch חדש שנקרא פרופיילינג, שאני אלך ועבוד עליו.
וכמובן וכמובן שתרוצו באינקוגניטו מוד, כיוון שאם אתם לא רצים עם אינקוגניטו מוד, יש סיכוי שאקסטנשנים שיש לכם בדפדפן ישפיעו על התוצאות של הפרופיילינג. אז זה ה-Establish Baseline. אחרי שיצרתי לעצמי את הקו בסיס, אני אוסף את הדאטה. ראיתם אותי פותח את תו הפרפורמנס ומריץ תהליך של איסוף מידע. איך אני עושה את זה? במקרה הזה, הקלטתי את העלייה של הדף. בשלב הבא, אני ארצה לעשות אנליזה של התוצאות. איך אני עושה את זה? אני פשוט הולך, למשל, לבוטם-אפ, ומנסה להבין איזה פונקציות רצות, מה רץ, מה משך זמן שלהם, וכן הלאה והלאה, ואני אנסה להבין על איזה פונקציות בתוך הקוד שלי יש לי השפעה. במקרה שלנו ראינו שאני מוצא את decimal to x ו-ng on init של, של color component, וניסיתי דרך זה להבין מה קורה פה. אחרי זה, once הבנתי, אני מנסה למצוא פתרון לבעיות ביצועים שלי. זה יכול להיות להחליף איזושהי רקורסיה בלולאה. זה יכול להיות לשנות את הקונספט החשיבתי שלי, למשל במקום להמיר דברים לדצימלי, להשתמש בכלי כמו RGB של CSS, שהוא יותר יעילי בצורה שכתבתי בה את הקומפוננט. ואז אני עושה את השינוי הנדרש, ומריץ שוב בדיקה, test and measure, כדי לראות האם באמת שיפרתי את הביצועים והאם לא גרעתי מהם. אם הכל טוב ויפה, התהליך יסתיים. אם לא, אני שוב אוסף מידע, עושה אנליזה, מנסה לעשות טונאפ לאפליקציה, ובודק שוב את הדברים שלי וכן הלאה והלאה, כתהליך סדור שאני כל הזמן מריץ, עד שאני פותר את בעיות הביצועים שלי. אז עכשיו שאנחנו מבינים איך אנחנו עושים תהליך כזה, בואו נלך לדוגמה נוספת ונעשה את התהליך מחדש, והפעם על דף אחר. אוקיי? אנחנו נעבור למוביז, דף אחר, שגם במוביז יש איזושהי בעיית ביצועים. אוקיי? הבעיית ביצועים קורית כשאני לוחץ על change title. כשאני עושה change title, לוקח לו יותר מדי זמן לרוץ. עכשיו, אם אני אלך לקוד של movies, אתם תראו ש-change title, כל מה שהוא עושה, זה בסך הכל מייצר מספר רנדומלי ושם string. אבל משום מה זה לוקח הרבה זמן, ובואו נראה למה זה קורה ככה. אז בשלב הזה אני יכול למשל להריץ, והפעם אני לא אטען את הדף מחדש, אני יבצע הקלטה, ילחץ על change title ואני אחכה עד ש-16 ישתנה למשהו אחר, כי זה לוקח זמן. 47, יש. עכשיו שהוא השתנה, אני אתען או אתן לטיימליין להיטען, ואני אנסה לנתח מה קרה פה, אוקיי? אני עשיתי collect של הדאטה, עכשיו אני עושה analyze ל-results. אני אלך לבוטום אפ, ומה שאני כבר רואה קופץ לי, שוב, במקרה, בעולם האמיתי זה לא יקפוץ לכם ישר לתוך הפרצוף, זה שיש לי איזושהי בעיה ב-ng do check במובי קומפוננט. הוא רץ 8 שניות, שזה המון. אז מה הבעיה פה? בואו ננסה לנתח, לחשוב ולעשות טונאפ לאפליקציה. נקפוץ למובי קומפוננט, וכבר סימנתי מראש, שה-Change Detection Strategy שלו הוא הדיפולט, בעצם הדיפולט Change Detection, אבל Movie Component יכול להשתנות אך ורק כאשר האינפוט שלו משתנה, אוקיי? אז אני לא צריך להריץ דיפולט, אני יכול לרוץ במצב של On Push, שזה טיפ פרפורמנס ידוע באנגולר, בנוסף לזה אני לא רוצה להריץ את ה-NG Do Check הזה, עם אקטיבה לקונסול כל פעם מחדש כשהאפליקציה רצה. אז בואו נעשה גם את השינוי הזה, ונמחק בינתיים את הדברים האלה, נריץ וננסה לראות איך זה משפיע לנו על הביצועים של מוביז עכשיו. אנחנו עכשיו עושים test and measure, ברגע שהדף יעלה ונוכל לראות את זה. אוקיי, אז בואו נמחק או נעשה clear, ואנחנו נעשה change title, זה עדיין לוקח הרבה זמן כי יש לי פה
הרבה הרבה מאוד אלמנטים בדף. רגע, או שלחצתי, לא לחצתי. אני רוצה להקליט, ואני אעשה change title שוב. אני מקווה שהוא יסיים מתישהו, כי הבעיות ביצועים פה הם לא רק בגלל השינוי הזה, אלא כי יש לנו המון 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 אלמנטים פה בדף, שזה אגב עוד משהו שכדאי להכיר. אם יש לכם טונה של אלמנטים בדף, מן הסתם כנראה שיש לכם בעיות ביצועים, וכדאי לחשוב על איך לטפל או להוריד את כמות האלמנטים. אוקיי? כנראה שלא היה לי רפרש, כי אני רואה שעדיין מובי קומפוננט פה רץ, וה-ng-do-check מופיע פה, וכמו שיכולתם לראות, מחקתי אותו. אוקיי? אז בואו ננסה להריץ את זה שוב, נראה אולי זה כן יעשה איזושהי השפעה, לא משנה, הבנתם את ההיגיון פה, ברגע שמצאתי את הבעיה וזה משפר וזה יעשה את השיפור, אוקיי? לא יהיה פה את ng-do-check כי אין לנו יותר ng-do-check, אז העסק ירוץ הרבה הרבה יותר מהר. אם לא מצאתי את הפתרון, אם זה לא פתר לי את הבעיה, מן הסתם אני חוזר על הסייקלים של הפרופיילינג פרוסס ומנסה לשפר את העניינים עוד הפעם. אז בואו נסכם מה ראינו פה. המשתמשים שלכם מצפים שאפליקציות שלכם יהיו מהירות ויהיו מאוד, עם ביצועים מאוד גבוהים. ומה שאני ממליץ זה להוסיף לסייקלים של הפיתוח שלכם גם נושא של פרפורמנס טיונינג. מה זה אומר? אל תחכו שהמשתמשים שלכם יתלוננו, תעשו פרופיילינג עוד בתהליך הפיתוח, תייצרו ברנץ' חדש, תקראו לו פרופיילינג, ותנסו למצוא את הבעיות ביצועים שיש לכם בתוך אפליקציה עוד בזמן הדבלופמנט ולא בפרודקשן. אז כמו שאמרתי, אל תחכו שהמשתמשים שלכם יתלוננו על בעיות ביצועים, פתרו אותם עוד היום. ועם זה, תודה רבה שהייתם איתי, אני נמצא בגיל פינק בטוויטר, ואם יש איזה שהם שאלות, אני אשמח לענות.